אפשר להתעלם מכך שיש בחברה הישראלית אתוסים שונים, שנאמר כך שהאתוס שיש בבתי הספר של הציונות הדתית או בהתיישבות ביהודה ושומרון, הוא שונה מהאתוס שיש במדינת תל אביב, ושבסופו של דבר האתוסים השונים הללו גם מובילים לנורמות חברתיות שונות? אני חושב שתיארת בבסיסו של עניין את המושג חינוך. מן הסתם, אם אתה לומד בבית ספר על זכותך על הארץ, ואתה לומד ציונות, והקומיקס שאתה קורא הוא קומיקס של גיבורי המחתרות, וכן הלאה וכן הלאה, מתעצב בך עולם ערכי אחר מאשר מישהו שעיקר הלימוד שלו מדבר על זכויות אדם, ואיזה רות ביידר גינסבורג בספר ילדים גיבורה מארצות הברית. זה מעצב בסוף אנשים אחרים. כמובן שזה חלק ממארג רחב יותר, אבל זה החינוך. התשובה לשאלה שלך היא פשוטה והיא כן. אבל אני רוצה לחדד, בית ספר הוא רק מוסד אחד במארג חברתי שלם של חברה. עכשיו, החינוך הממלכתי דתי, והדגש בהתיישבות, לעומת החינוך הממלכתי הרגיל, ההבדלים, תקרא את ההבדל בין תוכניות הלימודים בהיסטוריה של שניהם, תקרא את ההבדל בזמן שמקדישים ואיך מנתחים חגים, מה זה פורים בבית ספר דתי, מה זה פורים בבית ספר חילוני. האם בכלל מציינים את יום ירושלים בבית ספר חילוני, ואיך מציינים את יום ירושלים בבית ספר דתי? זאת אומרת, ההשוואות הללו מלמדות אותנו משהו מאוד מעניין במקרו. וזה למעשה, אנחנו רואים, יש קטע מאוד יפה בפתיחה של כה אמר זרתוסטרה, של ניטשה, שהדמות הראשית יורדת והולכת אל העיר, והוא פוגש דמות זקנה שעוזבת את העיר, שהיא הנצרות. וזה מי שבא ומי שהולך. ובמפגש דרכים הזה אנחנו נמצאים, רק שהדמות שהולכת אל העיר, זאת הציונות הדתית, היא האליטה שנוסקת מבחינת התפקוד שלה, מבחינת האיכות שלה, האיכות האנושית הפרסונלית ואיכות הפונקציה שהיא מהווה בעבור האומה כולה. והאליטה הישנה, אותם אחים לנשק, שתסתכל, הגיל הממוצע שם הוא בהחלט גדול. וההיבטים הללו מתגלמים במספרי הנופלים. הרי מהו מגש הכסף המפורסם של אלתרמן? זה דור הפלמ"ח. הפלמ"ח גידל אותם, צבא ההגנה לישראל. מהו מגש הכסף המאוחר ב-73? זה בית השיטה, זה אותו, באמת, אירוע קורע לב באותו קיבוץ. והיום יש לנו ממש חוליה חדשה בשרשרת הזאת. רק שזה הפסיק להיות הם, בגרשיים, או מדינת תל אביב, שהיא היורשת של האליטה הזאת מבחינה סמלית. זה הולך להתיישבות, זה הולך למוסדות הדתיים-לאומיים. ואם יש משהו שמוציא את דעתם של אנשים זה שהגמוניה צריכה להתחלף, ולכן זה יוציא המון המון בוז, המון המון כעס, רוע ושנאה. אני מאוד אוהב להביא את ארץ נהדרת כאנקדוטה לזה. רק תראו איך מציגים שם את המתנחל הממוצע, ודי בזה. אז אליטה שהולכת וקומלת, ואליטה שבאה ופורחת. ולצערנו, הראייה פה היא דם, אבל זה דם שאי אפשר להתכחש לו.